אני הכרתי את הרב לפני שנה בערך. הכרתי אותו בדיוק לפני הקורונה, ובקורונה הקשר שלי קצת התחזק איתו. את הרב אני כבר מכיר אותו מסרטונים, שמעתי עליו כבר ושמעתי אותו כמה שנים. והוא גרם לי ולמשפחה ולחברים לעזור ולהבין מה אני רוצה מעצמי ומהשם. קודם כל אני אוהב אותו שהוא בן אדם, לפני שהוא דתי ולפני שהוא רב. בן אדם זה קודם כל שהוא אוהב את כולם. זה בן אדם בשבילי. שהוא אוהב גם את השונה, גם עם הדעות אחרים, גם לא משנה מה. זה בשבילי בן אדם, קודם כל, לפני הכל. הוא עזר לי בהרבה דברים. קודם כל להכיר את עצמי יותר טוב, לעשות כיבוד הורים כמו שלא היה לי, אגו, היה לי אגו גבוה, אגו גדול. חשבתי שאני הסגן של אלוהים, אבל הבנתי שזה לא. ועם הרבה חברים גם כמובן, ועם מכרים שלי. הוא היטיב איתם בדרכים האלה ואחרות. עזר לי המון. יש בו הרבה דעת. הוא מלמד הרבה, הוא מלמד מוסר, יש לו הרבה מוסר. הוא מלמד אותי הרבה דברים, אני למדתי כל כך הרבה דברים, שאני אגיד לכם את האמת, בהתחלה התורה, ראיתי, אתה יודע, הייתי מניח תפילין ככה, עושה ככה מרחוק. היום התורה מאוד הזנה אותי, עם האגו, עם הדברים, הוא לימד אותי הרבה הרבה דברים, הרבה מוסר, שלמדתי על עצמי, וקודם כל הרבה חושבים שהוא עצבני וכועס, אבל קודם כל הוא מאוד רגיש. מי שמכיר אותו אישית, אני מכיר אותו אישית, אז הרב מאוד רגיש. יש לו לב כמו סופגניה, שאתה סוחט אותה יוצא שמן. הוא בן אדם מאוד מיוחד, ואני אוהב אותו מאוד. יש לו אישיות מטורפת, מטורפת, זה כמו ממתק. הוא צריך בשביל להכיר אותו, לפעמים הוא כועס, לפעמים הוא בשיעורים, בגלל שהוא כל כך אוהב את השם. והוא כל כך רוצה שאנשים ואנשים יבינו ויעזרו אחד לשני, והוא רוצה שכל כך יהיה טוב ויפסיק להיות רע, אז לפעמים רואים אותו בצורה אחרת, אבל הוא בפנים כמו סוכריה. הייתי מציע לכל אחד ואחד לשמוע ולראות אותו ולהכיר אותו מקרוב ולדעת מי זה הרב באמת. הרב הזה מיוחד, זה מתנה וזה זכות להכיר אותו. אני מבקש מעם ישראל שכל מי שיכול לעזור, גם אפילו בלא משנה בכמה, זה בן אדם מיוחד שהוא לא אוהב לבקש, הוא לא אוהב את הדברים האלה, הוא נגד זה, הוא תמיד היה נגד זה, הייתי רב איתו על זה, והייתי אומר לו שאנחנו צריכים בשביל להרים את התורה, בשביל לעשות את הדברים האלה, חייב לבקש בזה, כי אתה עוזר לאנשים, אתה צריך לקבל גם משהו בשביל לעזור, ודלק זה נקרא. אני מקווה שבעזרת השם כולם יפתחו את הידיים שלהם, יפתחו את היד וישיתו יד בעזרת השם, שלעזור לנו לחזק ולתת לרב את הכוח הזה, בשביל להסתובב בכל מקום ולעשות את כל הקדושה והעזרה שהוא עושה לאנשים.